מיליון אחים, הם מסתכלים עלינו מלמעלה, בוכים או צוחקים, ואנחנו כאן למטה, בכלל לא מבינים, יושבים בפלנטה אחרת, בוכים ונבוכים. איך יכול אדם לקום בבוקר, אדם רגיל כביכול, ולקדוח חיים, לכתוב חלומות, למחוק עולם של אתמול? איך יכול פשוט אדם שנוצר מאדמה להביא עליה שממה, להחריב את עולמה? את זה לא הוביל לעולם, את זה לא הוביל לעולם, ולחשוב שהכל עלה כל כך מהר ושיטתי, זה פשוט מוציא אותי מדעתי. והנה עוד קבוצה של אנשים כל כך טובים, כל כך תמימים, אל סופם מובלים עולמות נמחקים בין ארבע קירות. ועכשיו מאוחר אנשים, ועכשיו מאוחר מאוד, נשארו רק זיכרונות, נשארו רק זיכרונות. וגם אם ננסה ונחשוב עוד הרבה מאוד זמן, לא נבין לעולם איך מרשים לעצמם, איך מרשים לעצמם אותם בני אדם להפוך 6 מיליון אנשים ל6 מיליון שמות. את זה לא הוביל לעולם, את זה לא הוביל לעולם, ולחשוב שהכל היה כל כך מהר ושיטתי, זה פשוט מוציא אותי מדעתי. ולמרות הכל צריך להמשיך ולחיות ולהיות חזקים, כי למעלה